משנה יצחק בן ישראל, יושב ראש המועצה הלאומית למחקר ופיתוח, אומר היום שארגון סורי ניסה לפני כשבועיים לבצע מתקפת סייבר נגד מערכות המים בחיפה, אך נכשל. הנה קטע מדבריו היום. רק לפני כשבועיים התקפה את מערכת המים בחיפה. שאל אותי למה חיפה, למה? כי היה להם איזו התגלות כדי הם גילו איזה משהו כזה. זאת הייתה התגובה להפצצה הישראלית בסוריה, התקפת סייבר על מערכת המים של חיפה. שנכשלה. וגם בחיזבאללה.